שלום, זה שלומי ממעבדת טלרן. אני רוצה להציג לכם היום את ליין המצלמות החדשות, המצלמות העצמאיות, כמו שנקראות מצלמות סוללה, שהגיעו אלינו. המצלמות הן מותג ריאולינק. המצלמה הראשונה שאני רוצה להציג זה הריאולינק גו, שזאת מצלמת 4G. בתוך האריזה אנחנו נקבל מדריך על ההתקנה והסבר על המצלמה, נקבל מדבקה של ריאולינק שהמקום מצולם 24 שעות, מדבקה שמראה לנו את הקיבוע של המצלמה אם אנחנו נרצה להתקין אותה על הקיר, בתוך האריזה אנחנו נקבל את המצלמה, אנחנו נקבל את התופסן שלה, את החלק השני שלה שאיתו אנחנו מקבים אותה על הקיר, כבל USB לטעינה, סוללת ליתיום של 3.6 וולט, 7.8 אמפר, ואנחנו מקבלים עוד משהו נחמד, שזה כיסוי הסוואה למצלמה, שאם אנחנו שמים אותה מקום בחוץ אפשר להסוות אותה אם רוצים. כמו שאמרתי, המצלמה מגיעה עם סוללת ליתיום נטענת שאנחנו יכולים להטעין אותה עם הכבל, גם להטעין אותה את הסוללה עצמה, אוקיי, בצורה הזאת, אוקיי, או שהסוללה מוכנסת למצלמה, שימו לב לדקים כאן ובתוך המצלמה, שמים את המצלמה, את הסוללה עד הסוף, ואנחנו יכולים להטעין גם שהסוללה בתוך המצלמה, כאן מתחת יש לנו את הפתח טעינה. אוקיי? ואנחנו מוצאים את הסוללה, אנחנו כאן נראה את המקום שאנחנו שמים את הסים, את הכרטיס סים, וכאן אנחנו שמים את הכרטיס זיכרון. אוקיי? פשוט משכינים אותו בסוקט עד הסוף, וגם את הכרטיס זיכרון. אחרי ששמנו את הסים והכרטיס זיכרון, שמים את הסוללה עד ששומעים קליק עד הסוף,
והסגירה נעשית על ידי סיבוב, יש פה מגרעות, ואנחנו מלבישים וסוגרים. אם רוצים לפתוח, סיבוב קטן והמצלמה, הגוף של המצלמה נפתח. אוקיי? המצלמה הזאת ברזולוציה של 1920 על 1080, לפי הגדרות יצרן, לאחר טעינה מלאה הסוללה מספיקה לנו בין חודש לחודשיים, בין הטענות. יש לנו גם PIR, זאת אומרת שאם אנחנו מפעילים את ה-PIR ומישהו או עצם או משהו מגיע למצלמה, עובר בטווח של המצלמה, יש לנו סאונד ואנחנו מקבלים גם התראה לטלפון. יש לנו עוד מוצר שלמצלמה 4G זה יהיה הכי ריאלי, זה הפאנל הסולארי. אוקיי? יש לנו את הפאנל הסולארי, כבל שהוא מתחבר למצלמה מתחבר למצלמה ואנחנו יכולים לסגור על מנת שיהיה איתום. במצב כזה הפאנל הסולארי שהוא בחוץ, כל עוד יש שמש הוא יטעין את המצלמה, ככה שאם היא בחוץ אתם יכולים להיות רגועים שהיא כל הזמן תקבל טעינה. הפאנל הסולארי בזמן העבודה יספק לה עד מתח של 6 וולט מקסימום, עם זרם של 480 מילי אמפר, שזה יספיק לה לטעינה במשך היום, ככה שבלילה הסוללה תספיק. זה בנוגע למצלמה 4G עם פאנל סולארי שאפשר להוסיף לה. זהו, לגבי האפליקציה שאנחנו נעבוד איתה, זה אפליקציה שמורידים באפסטור או בגוגל פליי, האפליקציה נקראת ריאולינק. אוקיי, ריאולינק. הסריקה של המצלמה לאפליקציה היא מאוד קלה, יש לנו פה את הפלוס שנכנסים לאפליקציה, יש לנו את ה-QR קוד, לכל מצלמה יש על הגוף שלה QR קוד, okay. פעם אחת פה,
פעם שנייה במצלמה הזאת, גם אם אנחנו מוציאים, מפרקים את הגוף שלה. סורקים את ה-QR קוד, שמים את הסיסמה שאנחנו נותנים למצלמה, ומרגע זה המצלמה התווספה לאפליקציה. לגבי האפליקציה, אנחנו נעשה וידאו, סרטון שמתייחס רק לאפליקציה, ונמשיך הלאה עם סרטונים לגבי שאר המצלמות. תודה.